ואיש לא חי. איך נקרא שמהבית כותבים לי והמכתב לא נכתב, והמכתב לא נכתב. איך נקרא שמהבית כותבים לי והמכתב לא נכתב, והמכתב לא נשלח. איך זה נקרא? איך זה נקרא? איך נקרא שאני מקבל מכתבים מהבית והבית איננו? איך נקרא שאני מקבל מכתבים מהבית ואיש לא חי? מהבית כותבים לי והמכתב לא נכתב, והמכתב לא נשאר. איך זה נקרא? איך זה נקרא? איך זה נקרא? איך נקרא שאשתך אומרת לך שהיא לא אוהבת אותך יותר? איך נקרא שהילד שלך לא רוצה לצאת מהחדר? איך נקרא שאתה בולע כדור אחר כדור והכאב לא חולף? איך נקרא שהטלפון מצלצל ואין לך חשק לענות? איך נקרא שמישהו אחר מצחיק את אשתך? איך נקרא שאתה מרגיש זר במיטה שלך? איך נקרא שאתה מפסיק לישון? איך נקרא שאתה משתתק כי המילים מחליבות לך בגרון? איך נקרא שדלת בבית שלך יודע את המובן מאליו? איך נקרא שאתה נכנס למעלית, הדלתות נסגרות, ואתה לא מבין למה היא לא עולה, עד שאתה נזכר שצריך פה ללחוץ על כפתור? איך נקרא שאתה כבר לא מבין למה צריך לאכול? איך נקרא שאתה לא מבחין שהחושך ירד ולא מדליק את האור? איך נקרא שפתאום יש לך צורך עז להשתחרות לפני כל חפץ? איך נקרא שלא אכפת לך באיזה צד אתה לובש את החולצה? איך נקרא שאתה? איך נקרא שאתה? איך זה נקרא? איך זה נקרא? אני מקבל מכתבים מהבית והבית איננו. איך נקרא שאני מקבל מכתבים מהבית ואיש לא חי?